90 שנה אנחנו שותפים. מדינת ישראל וקרן היסוד. היינו שותפים לפני שהייתה מדינת ישראל. היינו שותפים אחרי שהיא נוסדה, בקליטת גלי עלייה, בהכשרת בתי ספר, בעזרה לנזקקים. זה נשאר, זה נשאר גם היום. מרכזי חינוק, פיתוח הפריפריה, שיקום שכונות, כל הדברים האלה מתבצעים ומתבצעים על הצד הטוב ביותר. אז קודם כל אני רוצה לומר תודה, כי אתם עושים עבודה מאוד מאוד חשובה בשותפות הזאת שאנחנו מקיימים עוד מעט 100 שנה. אבל אני רוצה להוסיף לה משהו. בינתיים קמה מדינת ישראל, ויש גם אלה שמנסים לערער את זכותנו לחיות כאן. ואני חושב שאחד הדברים החשובים ביותר כדי להתנגד לקמפיין הדי-לגיטימציה של מדינת ישראל, להגיד שאנחנו בעצם כאן זרים, כבשנו ארץ זרה, מקומנו לא כאן, הדבר החשוב ביותר הוא להסביר מדוע אנחנו כן כאן. מדוע אנחנו כאן ולא בדנמרק, למשל. יש סיבה. והסיבה היא המורשת שלנו. הקשר הייחודי של עם ישראל לארצו, קשר שנמשך כמעט 4,000 שנה, וקשר שבא לידי ביטוי גם בהיסטוריה החדשה שלנו, בהתפתחות הציונות. הממשלה שלי החליטה לקחת את פרויקט המורשת, להחדיר את ההכרה עם אתרי המורשת שלנו, באופן ישיר, בלתי אמצעי לציבור, גם להעמיד את זה באמצעים חדשים, מודרניים, לקחת אתרים ארכיאולוגיים, ארכיאולוגיים מתקופת התנ"ך ומתקופת בית שני. לקחת אתרים מתולדות הציונות, תחילת המאה ה-20, התפתחות היישוב. לקחת מורשת תרבותית של שירים וארכיונים של סרטים, של ספרות שנעלמה, של אוסף של היצירה התרבותית של עם ישראל בארצו, להשקיע בזה סכום עתק מבחינתנו של 500 מיליון שקל, ולהביא את הדברים לדור החדש. קודם כל, נכיר את עצמנו, נדע מאין באנו, נדע את מקומנו. ואני מבקש את התגייסותכם לפרויקט הזה, כי לדעתי הוא נוגע בשורשי הקיום שלנו. אנחנו לא כאן במקרה, ואנחנו לא כמו כל העמים. אנחנו כאן עם קשר ייחודי למקום הזה. ופיתוח פרויקט המורשת הוא דבר שבו קרן היסוד, לדעתי השותפות בינינו יכולה לקבל ביטוי עמוק יותר, אולי מלהיב יותר מכל השותפויות האחרות שעשינו, שהיה להם ערך בלתי רגיל. ויש גם דבר שני. אנחנו יודעים שאנחנו נאבקים בכוחות עולמיים מאוד משמעותיים. והכוחות האלה, כך רצה אלוהים, נכנו עם הרבה אוצרות טבע, בעיקר עם נפט. עכשיו, אנחנו מאזנים חלק מזה, כי מצאנו גז בחופי ישראל. אבל עדיין, המשקל העצום של הנפט בעולם, והעובדה שהוא מרוכז הרבה פעמים במשטרים, שלא רק שאינם רוצים את טובתנו, חלקם דורשים את השמדתנו. והם מממנים טרור, והם מממנים את כל המסע נגד עם ישראל ומדינת ישראל בעולם. ולכן, לא היינו מצליחים למצוא תחליף לנפט, בעיקר בתחום התחבורה, שזה החלק הארי של צריכת הנפט בעולם. לא היינו מצליחים למצוא תחליף לנפט, היינו משנים את ההיסטוריה, והיינו משנים גם, במידה רבה, את גורלנו. ואני הצבתי את החיפוש לתחליפי נפט, החיפוש הטכנולוגי, לתחליפי נפט כאחד היעדים הלאומיים שלנו. ואני מבקש כאן שוב את השתתפותכם והתגייסותכם. זה חלק שני בשותפות. אחד, אנחנו מעגנים את העבר שלנו בתוכנית מורשת. והשני, אנחנו מנסים להבטיח את העתיד שלנו. ואגב, אם נצליח בזה, במהלך של 10 שנים של ריכוז מאמץ, יכול להיות שאנחנו נשפיע גם על עתיד האנושות. אני חושב שאלה שני פרויקטים מיוחדים שאני כראש ממשלה שם בפניכם, בפני ידידי מודי זנדברג, שקיבל בתנופה ובמרץ את האחריות שהתפקיד מטיל עליו, ואני מבקש שבאותה אחריות ובאותו מרץ תיקחו אתם את שני הפרויקטים הללו. שנגיע למאה השנה של שותפות עם הישגים ממשיים גם בתחומים האלה. תודה רבה לכם, ועלו והצליחו. We
We know that Keren HaYesod has been working. We have exciting plans that are being realized for the Negev and the Galilee, and we'd like to see you as our partner. You are our partner. We appreciate the, first of all, the generosity of giving of the donors and the leaders, the way that they've unstintingly gave of themselves. And this is something that I think everybody in Israel salutes. I salute. And we have a lot of work together, so we're going to do it. Thank you. Our hearts, our souls, our energy, and our commitment are with you, Mr. Prime Minister, and with the State of Israel. So thank you.